מה לא אמרנו כבר על נמל אשדוד? הוא הכי גדול בארץ? הוא השער הכלכלי? כולו ממוחשב? ועוד ועוד ועוד. אבל עכשיו פתחו כאן בנמל מרכז מבקרים חדש ומפואר כדי שאתם תוכלו לבוא לפה ולראות מה קורה פה מקרוב. אני יצאתי לשטח כדי לבדוק אותו עבורכם. בוקר טוב, גדי. את מכירה אותי? בטח, אמרו לי שאתה מגיע לצלם את מרכז המבקרים החדש שלנו. טוב, תראי, המצב הוא כזה, אנחנו כבר שנים עם התוכנית מסתובבים בעולם, ראינו כבר הרבה נמלים, ראינו הכל, ואני גם באופן כללי בילדותי, היה לי עיר נמלים כזאת, שהנמלים היו הולכים בתוך צינור מסתובבים, לא כל כך קשור, לא רוצה לספר לך. אני מציעה שתצטרף לביקור של קבוצה. של קבוצה? תראי, אני הסתובבתי פה קצת, נראה לי מגניב, אבל בטוחה שאני צריך ללכת עם קבוצה. גדי, אני מבטיחה לך חוויה שלא תשכח. חוויה שלא תשכח? בסך הכל נמל. מה כבר יכול להיות פה? וחוץ מזה, חשבתי שמגיע לי ביקור מיוחד. הביקור החל בסרט קצר על תולדות הנמל שממש היה מרתק. לאחר מכן נכנסנו לאולם גדול שבו מוקרנת על שולחן מפה של הנמל וכל האוניות זזות. נראה עכשיו סרטון נוסף. על השער החכם, השער החכם שלנו זה שער החדש שנחנך בשנת 2010. נמל אשדוד הוא חוליה חשובה בשרשרת מורכבת המביאה מוצר מהמפעל ועד לבית הלקוח. לכן הוקם שער חכם לנמל אשדוד. לא מבין, מה יכול להיות מיוחד בשער? זה כל השער. הטכנולוגיה, מנהלים את זרם התנועה. אבל מעמיס לא שיקרו. לא, מחולה רגילה. אתה רוצה לומר לי מה מחולה שאתה מעמיס? מה זה פה? מה עושים פה? מה זאת אומרת? זה השער החדש של נמל אשדוד. אני הייתי עכשיו בסרט במרכז מבקרים, איך הגעתי לפה? זה לא סרט, זאת המציאות שלנו. מה זאת אומרת זאת המציאות? לא, אני בסרט. לא, זו המציאות של נמל אשדוד, ברוך הבא. ומה מיוחד בשער הזה? וואו, מיוחד בו הטכנולוגיות שנמצאות כאן. אתה רוצה לראות? כן. בבקשה, בוא נקבל נהג. זהו יצחק, הנהג שלי, שבעצם זיהיתי אותו על ידי לחיצת האצבע שלו, שזה זיהוי ביומטרי. וואו. בשנייה שהוא מגיע אליי, הוא נשקל. משקל שלו אני רואה כאן. הוא שוקל הרבה, אני רואה. זה לא יצחק שוקל, זה המסעית שלו. יצחק, הכל בסדר? כן. אני מדפיסה לך, תבדוק שהטופס בסדר, בבקשה. בהחלט. כרגע הוא מושך את הטופס. הוא בכלל לא יורד מהמסעית. הוא נשאר במסעית, ואותה אני רואה כאן. הוא רואה את מה שאני רואה. אני פורק רגע, מעמיס מלאה. את צודקת בהחלט, הכל בסדר. אני לא יודע איך קוראים לך אפילו, אבל זה ממש מדע בדיוני. זה פשוט המציאות שלנו. אתה הבנת? מדהים. יופי. בואו נמשיך, בבקשה. בהמשך התחלקה הקבוצה לשניים, ועברנו לפינת חידון על כל הסחורות שמגיעות לנמל. עכשיו שימו לב, בעמדה הזו אתם מפעילים את הגוררות שמכניסות את האונייה לנמל. ממש כך. רינת, זה לא ככה, גוררת דוחפים בזהירות. אונייה, לא תדחוף אותה בזהירות, אתה תשבור אותה. מה זה, מי אתה? אני רונן רמי, סקיפר בנמל אשדוד. מה רונן רמי? אני הייתי עכשיו במרכז מבקרים, אני הכנסתי אונייה לנמל, דחפתי אותה עם שתי גוררות, זה נכון? מה שראית זה היה משחק לעומת הדבר האמיתי. בחיים, במציאות זה לא משחק. יש נתב והוא אומר איך לדחוף, מה לדחוף. מה זה? אני בתוך משחק או אני במציאות? אני לא מבין. זה המציאות. אונייה לא נכנסת לנמל לבד ומסתובבת. היא צריכה רדיוס של קילומטרים בשביל להסתובב. ברגע שנקשרים אליה הגורות, היא יכולה להסתובב על המקום. זה לא פשוט כמו במשחק, אה? במציאות, הנתב עולה על האונייה ונותן הוראות פה לגורות, לכל הצוות שבחוף. לא משחק ילדים, בקיצור. בונה, אז עובדים פה רציני בנמל אשדוד, אה? זה רציני מאוד, פה כל הכלכלה של מדינת ישראל עוברת בנמל אשדוד. אנשים פה עובדים יום ולילה. גדי, הבנת עכשיו מה עושה גוררת? רינת, אני לא יכול להסביר לך מה עובר עליי פה. בוא נמשיך.
מכאן הלכנו לאולם קולנוע ענק בו הסרט מוקרן על שלושה קירות, ואפשר ממש להרגיש את המחולה נוגעת בראש. המנוף הזה הולך ליפול. אנחנו ניפול! אנחנו לא ניפול, תירגע, הכל בסדר. מה זה, מי אתה? אני המנופאי, זו העבודה שלי. מה עושים פה? אתה לא רואה, תסתכל למטה. פורק ומתאים מחולות. וככה אתה יושב פה כל היום במנוף ופורק מחולות? חלק מהיום, במשמרת שלי, כן. יו, יו. עודה, תיזהר, יש פה מסעית, אתה לא רואה שיש פה מסעית? תירגע, הכל בסדר, תירגע. מה זה כל המחשבים האלה? המכשירים האלה זה פקודות של מחולות שאני מקבל מהחדר טוס, וכל פקודה כזאת זה מחולה שאני צריך לפרוק פה. מה זה? זה כמו חללית. משהו כזה. איך אמרת שקוראים לך? קוראים לי גולן. גולן, אתה הרבה שנים פה? 18. וואו, אתה בטח ראית הרבה מחולות. הרבה מאוד. גולן, אולי אתה יכול לעזור לי? במצבך? רק המנכ״ל יכול לעזור לך. המנכ״ל? רק המנכ״ל יכול לעזור לך. רק המנכ״ל יכול לעזור לך. רק המנכ״ל יכול לעזור לך. מנכ״ל? גדי, המנכ״ל מחכה לך בחוץ. המנכ״ל? המנכ״ל של נמל אשדוד. שלום, אתה רצית לדבר איתי? אתה המנכ״ל? כן, אני המנכ״ל. שמי שוקי סגיס. אני יכול לקרוא לך שוקי? בוודאי. תשמע שוקי, אני עובר פה חוויה ממש חוץ גופית, חוץ מרכזית. אני באתי למרכז, אני רואה סרטים, אני לכל מקום מגיע, אני כבר לא יודע מה המציאות ומה דמיון. קודם כל, אתה נמצא במציאות ולא בדמיון, ומה שאתה חווה פה זה אכן אמיתי. איך הקמתם כזה מרכז? מה הייתה המטרה שלו? אנחנו רואים במרכז מבקרים כמרכז חינוכי, קודם כל. באים לפה הרבה מאוד תלמידים, חיילים, גופים מסחריים. כמו שאנחנו יודעים, הים זה הגבול הארוך ביותר של מדינת ישראל, ושער כלכלי של מדינת ישראל. ואני חושב שזה מאוד חשוב לעתיד שלנו. תגיד, איך באים לפה? כמה זה עולה? אנחנו לא גובים כסף עבור הביקור. כל אחד שמזמין ביקור כקבוצה, מתאם, מגיע, נהנה, ומקבל גם סיור בנמל. בחינה? הכל בחינה. שוקי, אני רוצה להודות לך. אתה שיחקת אותה, והנמל שיחק אותה. אני עברתי חוויה יוצאת דופן. אתה מוזמן, וגם הציבור מוזמן. תבואו לראות, זה נהדר. תודה. חשבתי שראיתי הכל, אבל אני לא יודע אם תאמינו לי שביקור כזה בנמל אף פעם לא היה לי. אם תבואו לנמל אשדוד, לכו למרכז המבקרים. יש שם קסם שאני לא יכול להסביר אותו. California.